שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים, משדר מיוחד של Content on Out TV, עם הצצה אל מאחורי הקלעים של תהליך יציאה לאור, עם סיפור מאוד מאוד מיוחד. שמואל זוהר ינאי נמצא איתנו כאן בסדרה של שיחות, שלום לך שמואל. שלום. וגם מצטרפת אלינו סבינה רפאל, שלום לך סבינה. שמואל, נתחיל קודם כל, תכף נציץ אל הסיפור הממגנט והמחשף של סבינה, עם הלפני ואחרי. מה שהאדם צריך לחוש דוגמת תחושת הלב, כדי לדעת, היי, אני מתקשר לאדם שמטפל בכלים שהם לא קונבנציונליים, בכל מיני אירועים, דרמות שקורות לי בחיים. שפשוט מאוד דברים לא הולכים בסדר או בצורה רציונלית בכל ההיבטים, לא רק בהיבט אחד. כשנחל זורם, החיים עצמם זורמים. יש דרמות, יש דברים שתוקעים אותך בדרך, אבל ברגע שהמכלול תקוע, משהו אומר, יש פה משהו מעל הטבע, משהו שהוא לא מסתדר. והאי סדר הזה במקסימום, בכל ההיבטים, אומר, צריך להסתכל על זה בצורה אחרת ולטפל בזה. מה זאת אומרת, יש סוג של קריסה רב-מערכתית. כן. תגיד לי, סבינה, ברגע שלפני שפנית לשמואל, אם היית ככה מסתכלת על ספר החיים שלך, מסתכלת על תוכן העניינים, מה היו מהדורת, מה היה ככה כתוב בתוך מהדורת הכותרות? מה היה חסר לך? מה יחזב אותך? מה כאב לך? אני רוצה להגיד לך, זה לא שאתה מרגיש מה חסר לך. זה לא שאתה מרגיש שהיית צריך לעשות משהו ואתה עוד לא הספקת. אתה לא מרגיש כלום. אתה לא מרגיש שאתה עצמך. כי אתה לא מרגיש חלומות, אתה לא מרגיש מה אתה רוצה לעשות מחר בבוקר. אתה לא מרגיש שיש לך מה לעשות בעוד חודש. אין לך תכנון לטווח ארוך יותר. כאילו אתה אומר, טוב, אני מתעורר, אני הולך לישון, פה זה נגמר. זאת אומרת, את אומרת, ההרגשה שלך הייתה שמה שאין עתיד? כן, שאין שם כלום. כאילו, אני קם הולך לישון וזה נגמר, לא היה. לא הייתה. אהבה? לא הייתה, זה בדיוק נגמר בשלב לפני שהכרתי את שמואל. פרנסה? אין עבודה, לא עבדתי. כסף בבנק? כלום, פשוט כלום. חלום? לא. הגעתי למצב שפשוט לא היה לי כלום בראש. ואז איך את מגיעה לשמואל? איך נוצר החיבור הזה? נכנסת הרשתות החברתיות? לאן? מה קורה? נכנסתי בפייסבוק וראיתי את הפרסום שלו. של שמואל זוהר ינאי. נכון. ואמרתי, טוב, מה יש לי להפסיד? כבר הפסדתי הכל ואין לי כלום, אין לי מה להילחם, כאילו, לא בשביל מה, לא על מה, וטוב, ננסה. זה היה בשלב שאימא שלי הייתה בבית חולים. שאז אמרתי, טוב, אם לא לעצמי, אז לפחות למשפחה שלי או למה שכן אפשר. ואז בערוץ ביניכם, מה המשפט הראשון, אם את זוכרת, או הפנייה הראשונה, או התדר הראשון שאת שולחת, בקליק הראשון? אני חושבת שמעבר להיי, זה את המצוקה. ישר. אתה לא במצב של לחשוב ולתכנן את זה, זה פשוט יוצא. ואתה מקבל את המסר הזה בפייסבוק, שהוא מאוד פעיל, יש שם המון המון סיפורים והצלחות ותובנות. ומה אתה מרגיש מהצד השני שמקבל את המסר? הרגשתי שיש פה נערה עם פוטנציאל ואנרגיה ממש מיוחדת, אבל שהיא פשוט מאוד צועקת הצילו, משהו עובר על כל המשפחה שלי, בכל ההיבטים, ותעזור לי, תן לי יד, באיזושהי דרך, לא בדרך הזאת, או שהיא התחננה, כי היא אישה באיזשהו מקום עם עמוד שדרה ועוצמתית, אבל אתה מרגיש את המצוקה, ואני ממש, זאת אומרת, להיום שאני מסתכל, אני זיהיתי אותה במקסימום מאז. זאת אומרת, אם אנחנו רואים את הלפני ואחרי, זאת אומרת, את האחרי אנחנו רואים אותך פה בתוך האולפן, אבל גם אם הצוות כאן בתוך האולפנים, רואים את הלפני ואחרי שלך, זה בעצם איזשהו סוג של מהפך שקרה בזכות האינטראקציה, וזה יהיה נכון להשתמש במילים הסרת כישוף, זה יהיה... היה שם גם את זה, אז אתה יכול להשתמש בזה. ואיך את הרגשת את ההסרה? זה כל כך מהר התחיל לעבוד, שאפילו לא הספקתי להבין ולקשר שזה זה. הדברים התחילו להסתדר, שזה משהו שלא קרה אף פעם, בטח לא תקופה ארוכה לפני שהתחלתי את התהליך עם שמואל. הדברים התחילו לרוץ, ואז גם הרגשה הפנימית, אתה מתחיל להרגיש
אין את המועקה. אתה אומר, טוב, היום אני אעשה את זה, מחר אני אעשה את זה. אתה מתחיל לתכנן דברים, אתה מתחיל לחשוב קדימה. זוגיות? נוצרה מאוד מהר. אנחנו עכשיו 7 שנים בזוגיות כמעט. צוחקת אליי. 7 שנים? וואו. דברים עבדו נורא מהר, זה מה שהצטעי אותי. ועשייה ופרנסה? התחלנו לשלב-שלב. כן, וזה עובד יופי. ואת היום מאפרת בינלאומית, ועושה אפקטים מיוחדים בהפקות של סרטים, ויש בו שלל תמונות מדהימות שאנחנו תוך כדי זה שאת מתארת רואים. הדמויות האלה, מאיפה הן לקוחות? דמויות שהן היו בראש שלי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכשאתה נמצא במצב של חוסר אונים וחור שחור בראש, אז רצים דמויות. כל אחד רץ לו איזשהו סיפור בראש, וזה הסיפורים שרצו אצלי בראש. ושמואל, מה, זה סוג של שדים? כן. הם באמת ככה נראים? אנחנו יוצרים, זאת אומרת, יש שדים שנוצרים כתוצאה מתודעה, מהדמיונות שלנו, מהדברים שאנחנו יוצרים בקרמה השכלית אנרגטית שלנו, ויש שדים שהם פיזיים, שהם נראים, זאת אומרת, ככה, במימד הרוח, כן. שנוצרו על ידי אחרים, או על ידי אנרגיות שליליות. ומה עשית? זה לא סתם שאתה רואה את זה בסרטים, זה יוצא ברור. מתודעה של הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד מפיקים, מאיפה זה בא? מי זאת המחשבה הזאת שמנהלת את היצירה הזאת, שמוציאה את זה אצל כל מיני מפיקים ענקיים? לגמרי, הוליווד מלאה בסרטים שהדמויות האלה הם חלק מהמחולל ומגיעים למחנה משותף של מיליונים. עכשיו, כשאני רואה את העבודות שלה, יש מצבים שהיא מעלה תמונה בפייסבוק, ואני זוכר מתי שעשיתי את ההסרה, וראיתי דברים במהלך האנרגטי הזה, ואני כזה, אופס, כאילו, אני נתקל איתו עוד פעם. וזה, אני יושב בבית, לבד עם עצמי, כזה, בשוק, בטראומה. אבל הפעם, סבינה מנהלת את זה. זאת אומרת, הפעם, את שולטת. היא נותנת לזה ביטוי מהידיים שלה, היא מוציאה את זה, מעטת הכרה, זה עבר דרך הידיים שלה, והיא אמנית, היא יוצרת, היא ציירת, היא... פסלית. פסלית, ואתה רואה איזה ביטוי, היא נותנת את זה לדמויות שהיא יוצרת, ואתה אומר, וואו. וכשאת שומעת ורואה את התהליך שאת עדה לו בעזרת שמואל זוהר ינאי, משהו שהיית רוצה לומר לו? אני חושבת ש... אם לא הייתי מכירה אותו בשלב ההוא של החיים שלי, אני לא חושבת שזה היה נמשך עוד הרבה זמן. מה זאת אומרת? כי זה דברים שאתה... שנייה. אי אפשר לעצור. אנחנו איתך. יכולה להוריד את הידיים. שנייה. אנחנו איתך. אני שמחה שזה מאחוריי. לגמרי. מעט פעמים אנשים אומרים תודה עם כל כך מעט מילים, עם כל כך הרבה רגש, כמו שאת אמרת עכשיו לשמואל. אני מנסה להגיד לו בכל פעם שאני מדבר איתי איתו, אבל זה לא עובר. זה עבר כן, אחרי מילים. הכל טוב זה. ברור שהכל טוב. עברתי. עכשיו לגמרי זה בשליטה שלי. שמואל הרני, הוא איתי, הוא אמר שהוא לא עוזב אותי. אני רגועה. יש לנו סיפור שמתגלגל גלגולים שלמים. הזיהוי שלי, כשדיברתי איתה דאז, היה טוטלי. הסברתי לה את זה כמה פעמים במילים שאני יודע לצייר את זה מבחינת מילים, והיא מציירת את זה מבחינת הידיים שלה. ואנחנו נפגשים שוב בגלגול הזה, ולדעתי אנחנו נמשיך כמשפחה רוחנית גם בגלגול הבא והגלגולים הבאים. שמואל זוהר ינאי, סבינה רפאל. מאוד מאוד היה מרגש. תודה. לראות אתכם ככה ביחד, מה שנקרא שנים אחרי הסרת האנרגיה הזאת. אם גם אתם מרגישים שמשהו שם אחור באוויר, רב מימדי, קורה ושיש חוויית תקיעות, שמואל זוהר ינאי,
ישמח להקשיב ולעשות את הדבר המיוחד הזה שאתם ראיתם שקורה. אז הרבה מאוד תודה לכם. שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים לאולפן של Content on Out TV, זוכים לארח יוצרים ואנשים עם עשייה מאוד מיוחדת, ולהציץ אל מאחורי הקלעים של הסיפור של היציאה לאור שלהם. ואנחנו כאן בסדרה של שיחות עם שמואל זוהר ינאי. שלום לך, שמואל. שלום. והפעם מצטרף אלינו אביי גובן. שלום לך, אביי. שלום. שמואל, קודם כל, כשאתה מסיר כישופים מאנשים, איך אדם יודע לפנות אליך? מה הוא צריך להרגיש? תכף נשמור פה סיפור מדהים, שהוא יודע, היי, שמואל יכול לבוא ולעזור לי, להציל אותי, להפוך לי את החיים, להסיר לי כישוף. מה הוא צריך לחוש? ברגע שהוא מרגיש שקורים לו דברים שהם מעל הטבע, שהם לא מסתדרים בצורה רציונלית, וזה בכל ההיבטים, יש גם תחושות שגם שקורות לאנשים בשינה, כמו קפיצות, בעלה, פחדים, כל מיני דברים שהם מוזרים, שקשה לטפל בהם ברפואה הקונבנציונלית. באותו זמן של תחושות, כדאי לבדוק, לראות אם והיה ונעשה איזה משהו מגי כלפי אדם. תאמר לי, אביי, מה שלך קרה בחיים זה לגמרי, אבל לגמרי, איך ננסח את זה בעדינות, לא חלק משגרת חיים רגילה. קח אותי אל הרגע ההוא. אני קם יום ראשון בבוקר. יום ראשון בבוקר? כן, קם. תארגן לי. לתת, כאילו, לעבודה, כאילו. בתקופה ההיא הייתי גר באילת, וצפה שבאתי להורים, כאילו, לביקור כזה. אתה זוכר את השנייה האחרונה לפני התאונה? אני זוכר אותה, שרק זוכר שהנהג אמר, או שיט, ואז פתאום אני שומע סוג של התנגשות חזקה מאוד. אני אהבתי קדימה ואחורה, נשקפתי פשוט מתחת לכיסאות, ואז כאילו זה מה ש... פשוט לא הרגשתי שהיד שעפה מהמקום שלה. לא הרגשת שהיד עפה מהמקום? לא. אני פשוט, דקות אחרי זה, פשוט התחלתי לבדוק כל איבר ואיבר, כולל הראש, אם נפגעתי או משהו, כאילו התחלתי לברר עם דרך, כאילו, דרך הראש, כאילו במחשבה, מה יש, מה קרה בחוץ, מה יש, כאילו, איך מגיעים למצב הזה, כאילו, יום בהיר, כאילו. מה הרגשת באותה שנייה? אתה יכול ככה לקחת אותנו אל הלב שלך, אל התחושה באותו רגע? הטוטלי, הייתי ממש, כאילו, לא האמנתי שזה יכול לקרות לי. ואמר, כאילו, נפלתי לה ממש, כאילו. התחלתי לבכות, למה לי זה קורה, כאילו. הרגשתי שרק אני נפגעתי, וזה מה ש... כמו שנפגעו שם עוד כמה, ונהרגו במקום עוד כמה, כאילו. ואנחנו יושבים פה באולפן, ומדובר באחת מתאונות הדרכים היותר מחרידות שזכורות, עם הרבה מאוד פרסום שאחר כך בעיתונים, ואנחנו נראה חלק מהעיתונות שפורסמה ביום שאחרי, והיד. כן. אתה זוכר מתי הבנת שהיד, אתה נפרדת ממנה? כבר שהתחלתי לבדוק את עצמי, כאילו, את כל האיברים. הרמתי רגליים, כאילו, אסבעות, כל הכל. פשוט השארתי את היד הימינית בלי להשאיר אותה לבדוק אותה. עד הסוף, כאילו. עכשיו, התחלתי לבדוק את כולם אחד אחד וזה, הגעתי ליד הימין. מחפש אותה, אין שם. מרגיש כאילו, מחפש תחושות, כאילו, אולי לצפות, משהו. רק שעכשיו, שסתכלתי, ראיתי שמתחת לכתף, אין כאן, אין שום יד, או זרוע, או משהו. ואז פה הבנתי, זהו, אין כאילו... גם אם יחברו אותה, אז היא לא תהיה היא, כאילו, היא לא תהיה אותה יד, כאילו. והיד שיש לך היום, שנראית ככה במבט ראשון ושני כמו היד שלך, היא בעצם פרוטזה. כן. היא מחוברת? כן.
לגוף שלך? או ש... לא, לא מקובלת לגוף. פשוט שמים, שם עליה כמו בחולצה והולך. מי המרפק? סליחה, מי הכתף? כן. מתי הבנת שיש פה משהו שהוא מעבר, ושמואל הוא שיכול לעזור לך? שנתיים אחרי, כאילו, 3 שנים. הכל חוזר על עצמו. אני רואה... נוסע בכביש 40, נוסע תאונה, ופעם מישהו נכנס בי. עוד פעם? כן. מה קורה לב? עכשיו, אין בעיה. עכשיו הלכתי ללמוד. שם גם בחזור, קלטה תאונה. משהו רודף אחריי, משהו כאילו... ואז הרמת טלפון לשמואל, כשהבנת שאתה עובר את אותו סרט עוד פעם ועוד פעם. כן. התחלתי לחפש באינטרנט, מי יכול, כאילו, יש לו מישהו... ומה חיפשת באינטרנט? מה היה המילה שחיפשת, שפתאום שמואל ככה צץ ועזר לך והפך את החיים, כי החיוך שלך עכשיו אי אפשר לטעות בו. האמת, חיפשתי בכל המילות, אבל רשמתי מילה שהיא כאילו אנרגיה שלילית. אנרגיה שלילית. ואז פתאום קצת לי כל האנשים, והתחלתי להתקשר אפילו לאנשים שנמצאו בתקשרים שהיו באלעד, בטבריה אני עלי גם. מה שמואל, איפה הוא הפך את החיים שלך? איפה הוא עושה את השינוי? ואתם באמצע תהליך, ויש עדיין, אני מניח, כאבים, אבל כבר באמצע התהליך, כשאתה נכנס לפה לאולפן, אי אפשר לטעות בחיוך שלך. כן. ברור שמשהו טוב כבר קורה. אז מה הוא שינה? מה הוא שינה? אני חושב שכאילו, הוא לא שינה אותי מבחינת פיזית, אבל הוא שינה משהו, משהו ברוחני, בנפש, או במה שקורה בנסתרים. אתה יכול להסביר לי מה אתה מרגיש היום אחרת? מה הוא שינה? מה בנפש, מה ברוח, מה בנסתרים? אני ב... כאילו, אחרי התאונה נכנסתי לד... כאילו, אחרי... כמה חודשים אחרי זה, התחלתי להבין גם עם התאונות שקוראים לי. התחלתי להיכנס לדיכאון, כאילו. ברור. כל דבר רודף אותי, כאילו. לגמרי. אמרתי, יש פה משהו, כאילו, הגיוני. כשפניתי לשמואל, אז שהוא אמר שהוא עושה הסערות, כל מה שהוא עושה. אז כאילו, כבר בחודש הראשון הרגשתי שינוי. משהו רצון לחיות, כאילו. משהו, אנרגיה, הביא לי אנרגיה טובה, כאילו, יותר, כאילו, מרגש, שמחתי כזה, שמחה, אושר. עכשיו, כאילו, אני אומר, הוא לא עשה לי משהו בפני, או שינה אותי משהו, כאילו, מפה אני מודה לו ממש. זה כיף לשמוע. שמואל, אתה יכול להסביר איך, אתה יודע, הסרת את מה שהיה צריך להסיר, או אתה עובד עדיין, זה תהליך, אתה נותן לנו ככה אפשרות להציץ אל מאחורי חדר הטיפולים, הייעוצים, הליוויים, הסרת הכישופים שלך. מה עשית? מה קורה? הדבר הראשון, האדם עצמו חטף כמו שוקר חשמלי, מכה פיזית, אנרגטית, באותו מעמד נכנס בעלה, פחד, כל הדברים הכי נמוכים שיש. ברור שבן אדם שגם פתאום מגיע להכרה שוואו, אני נכה, אז גם נכנס הפסיכולוגיה וכל האלמנטים. הפעולה הראשונית זה קודם כל להסיר ממנו את הכניסה הזאת האנרגטית השלילית, שפשוט מאוד דחסה אותו לנקודה הזאת. זה הדבר הראשון. מצד שני, באותה נשימה, המלצתי לו על ויטמינים, תזונה ואורח חיים מסוים. והתהליך הזה שאתה בונה עבור כל אחד מהמטופלים היועצים שלך, היה שם מישהו בצד השני שהטיל משהו שפגע, או שזה מין צירוף נסיבות קיצוני ש... ש, ש, ש... אז אני אסביר. במה שאני זיהיתי אצלו, היה אוסף אנרגטי שלילי, אבל לא ברמה שתקרא לזה כישוף או משהו שמישהו עשה בזדון או משהו כזה. אבל מהנקודה של התאונה, המצב השלילי שהגיע אליו והמשיך להגיע אליו פשוט מאוד התחיל לגדול.
כי זה כמו שאתה, הבית שלך כרגע נקי, ואתה יודע שאתה מנקה פעם בשבוע. עכשיו, אם אתה פתאום מפסיק לנקות פעם בשבוע ואתה מנקה פעם בחודש, הלכלוך פשוט מאוד יערם. אפילו אם הבית סגור, יהיה אבק. אז אותו דבר, השלילי גבר. ואז הוא פתאום נתקל בעוד תאונה, וצריך לעשות איזה קאט, איזה ברקס אנרגטי, לעצור את, את המגמה הזאת. את הברקס האנרגטי הזה, אתה יכול לחלוק איך אתה עושה? מה עושים? איך זה קורה? הוא צריך להיות בחדר, צריך, זה במייל, זה בטלפון, אתה צריך שק, איך... אני נמצא בבית בין 2-4 לפנות בוקר, מנתק את כל החשמל, עושה פעולה מגית אנרגטית, כל התודעה שלי עליו, עובד עם מלל מהקבלה והזוהר, עם חומרים, ארבעת אלמנטים, שילוב של כל זה, וכל העוצמה האנרגטית שלי מופנית על הקרמה שלו, בלבד. אני נטו, הוא. יש מצבים שגם, אפילו אני מבקש, גם מטופלים ואנשים, להיכנס אליהם לחלום וממש לטפל, להיכנס לתת ההכרה שלהם. אבל בן אדם לא נמצא מולי פיזית. משפט סיום שלך, משהו שאתה רוצה להגיד לשמואל. פשוט מעריך על מה שהוא עשה, כל מה, שינה לי את החיים, כאילו. מפה אני רק מודה לו, מפה השמיים עגול. איזה יופי לשמוע, זה פשוט מחמם את הלב. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לך, שמואל זוהר ינאי. אתם, שמרגישים בדיוק כמו שנאמר, שיש איזה אנרגיה רעה, משהו מוזר קורה בחיים שלכם, ואתם לא מבינים מה קורה, פשוט תיכנסו, תקליקו, תשאלו, תרימו טלפון, אין טוב ממראה עיניים. תודה רבה לכם שאתם מצטרפים לאולפן של Contento Now TV. שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים, אולפן של Contento Now TV, זוכים לארח את מאחורי הקלעים של תהליכי היציאה לאור, ויחד איתנו נמצא כאן בסדרה של מפגשים ושיחות וסיפורים מאוד מרגשים. המדיום שמואל זוהר ינאי, שלום לך שמואל. ועכשיו נמצא יחד איתנו אורח מיוחד, קוראים לו אלון דוד אמר, שלום לך אלון. שלום. ואתה הגעת לשמואל, והחיים שלך שינו כיוון, אם יש דרך להגדיר 180 מעלות, זה 180 מעלות. ממש ככה. אז תכף נדבר ונפרט ונלמד. מי הם האנשים שמקליקים, מתקשרים, באים ומטלפנים? אתה צריך להיות ב-180 מעלות בתוך מנהרה ולראות את הרכבת מולך? זה הנקודה? איך יודעים שאתה יכול לבוא לעזור? שאתה רואה חושך. רואה חושך. ולא מצליח לראות נקודות אור. או נקודת אור. ספר לי על מתי אתה הרגשת שהגעת אל התחתית, שאתה רואה חושך. אני בן אדם שאם אני לא רואה דבר, אז אני לא מאמין בו בדרך כלל. ועברתי תקופה מאוד מאוד קשה וחשוכה. תן דוגמית. כל כך הרבה נזקים שקרו לי בעבודה ובמשפחה וכל מיני דברים שהם מעל הטבע. אי אפשר להסביר. במשפחה, למה אתה מתכוון? הגעתי למצב במשפחה שלא דיברתי כחצי שנה עם כל המשפחה בלי שום סיבה מוצדקת. בלי שום סיבה, לא סיבה מוצדקת. אתה לא דיברת או הם לא דיברו איתך? אני לא דיברתי. הם ניסו לדבר איתי, הם לא הבינו למה אני לא רוצה לדבר איתם. הם שלחו אליי כל מיני שליחים, חברים של אבא שלי למשל. הגיעו עד אליי ואמרו לי כאילו, מה עשו לך? למה אתה לא מדבר? כאילו, זה לא יכול להיות, כי הם מכירים את המשפחה ומכירים את היחסים במשפחה. והאמת שאני אפילו לא ידעתי מה להגיד להם, ואני לא ידעתי כאילו מה הסיבה. פשוט לא רציתי לדבר. ובעסקים, כי אתה איש עסקים, מה הייתה הנקודה השחורה שאתה ראית? היו כל כך הרבה עסקאות שהיו מגיעות ממש לחתימה. ו? מגיע הרגע שצריכים לחתום, באותו רגע שצריכים לחתום, פתאום משהו משתבש והעסקה מתפוצצת. והגעת לחובות? הגעתי אפילו להליך של פשיטת רגל. וואו. התחלתי תהליך. הגעתי למצב שאפילו את השוברים שקבעו לי לשלם לא שילמתי תקופה, ואז הוציאו אותי מהפשיטת רגל. הוציאו אותי מהתהליך, כאילו, בלי שאני ארצה אפילו. והאמת שלא הבנתי מה קורה עדיין.
מתי הרמת טלפון? מתי אמרת, זהו, אני חייב לקבל עזרה? שראיתי שיש כל כך הרבה דברים שלא מסתדרים, וזה... הבנתי שזה משהו שהוא מעל הטבע. מה חיפשת בעצם? איך ידעת לפנות ולהתחבר לשמואל? אני קודם כל הגעתי לאנשים אחרים. הגעתי לכל מיני רבנים, וחלקם אמרו לי שיש איזושהי פעולה שעשו, ו... מה, הטילו עליך כישוף? הטילו עליי כישוף, משהו שזה כמו כישוף, אבל... וודו כזה? זה מה שבסוף היה, שהטילו עליי, עשו לי בובת וודו. מי עשה את זה עליך? זה... אם אפשר. אתה יודע? נשאל שאלה כזאת, אתה יודע מה עשה? אני יודע מי עשה, וגם אני יודע מה קרה אחר כך, אבל אני לא רוצה לפרט כאן ב... זה פשוט אישי. עכשיו תקשיב, אני רק רוצה בשביל הפרוטוקול. אתה אדם, איש עסקים, חי בעולם הזה, ואתה מדבר עכשיו על כישוף, ואתה מדבר על וודו, רואים אותך אנשי עסקים, ואתה בא ואומר שמה בעצם העזרה של שמואל נתן לך. איך הוא עזר לך? אני חייב קודם כל לספר כאילו לאיזה רמות זה הגיע. זה הגיע לרמה שכל מה שהייתי עושה לא היה הולך, לא עובד, לא דיברתי עם המשפחה. נכנסתי להליך של פשיטת רגל, בעיות בזוגיות, בעיות בכל הדברים. הגעתי למצב שאפילו את הילדים שלי, כאילו, לא היה לי כוח לשמוע. כאילו הייתי באיזושהי בועה, מנותק מהעולם, חי מת, אפשר להגדיר את זה. ו... שמואל, כשאתה רואה, אתה מקבל את המסר, אתה מקבל את הפנייה, איך אתה מחלץ את זה? את האנרגיה הזאת שכאילו אפפה את אלון. במקרה שלו, הוא גם עשה סיבוב די גדול, ורבנים, הם מחשבים, פחדו להתעסק במעשה שנעשה לו. למה? זה היה מעשה ממש... יש הבדל בין להרוג לבין לרצוח. הריגה זה לא עם מניע וכוונה, מישהו ממש עם מניע וכוונה, בא ועשה פעולה, ומכל הכיוונים, מכל ההיבטים, זה אפילו הגיע פעם אחת לבית חולים, ועוד איזה... בסוף זה הגיע לבית החולים, סליחה עכשיו. שאני... פשוט אני... הכל צף לי עכשיו. אני איתך, אנחנו איתך. הגעתי למצב שממש, גם אם אתה אומר לי שיש לי איזה משהו, יש לי עסקה שמחכה לי מחר, אני כבר לא מאמין כי אני יודע שאני מגיע וזה מתפוצץ, אבל בכל זאת הייתי מגיע וזה פשוט תפך לי בפנים. ואז התחלתי להרגיש מין מועקה חזקה מאוד, שניגשתי לבית החולים, עשו לי את כל הבדיקות האפשרויות, אמרו לי, אין לך שום דבר, לך הביתה, אתה משוחרר. אני, האמת שפחדתי, גם ששחררו אותי, פחדתי ללכת הביתה. הגעתי הביתה, והתחלתי לבדוק, כאילו, מה אני עושה עכשיו? ואז הגענו למישהו שמטפל בהסרת כשפים, שהוא נחשב אחד הגדולים, אני לא ידעתי מה זה גדול, מה זה לא גדול, שהוא מסיר כל כישוף. ומה קרה? והגענו אליו, והוא אמר לי שהוא, כדי להסיר את, הוא ראה שיש משהו נורא, והוא אמר לי שהוא רוצה להסיר לי את הכישוף, ואז הוא ביקש משהו בסך של 30,000 שקלים בערך. הוא אמר סכום אסטרונומי, ואני כבר הגעתי במצב... שאתה על סף פשיטת רגל. לא רק זה, גם לא היה לי כסף אפילו לחלקל את עצמי. עכשיו שאלה לי, כשאתה מגיע לשמואל זוהר ינאי, איפה הרגשת את ההיפוך בחיים שלך? כי היום, פשיטת רגל יש? לא. זוגיות יש? הכל יש. משפחה יש? הכל. אתה מדבר עם הילדים? אני אספר איך זה קרה, ברור. במשפט, מדבר עם ההורים? ברור, עם כולם, הכל פיקס. אין הכל פה... פיקס. אבל אני רוצה לספר כאילו איך, מה התהליך שהיה. בבקשה. אני יודע שאין הרבה זמן, אבל אני חייב להגיד את הדברים. הגענו לבן אדם הזה שמטפל. כן. הוא ביקש סכום אסטרונומי. כן. והבן אדם שלקח אותי אליו אמר לו, אני מוכן לשלם לך, אני מוכן לתת לך מחצית מהסכום עכשיו, ברגע שהוא יהיה נקי, אני משלים לך את המחצית. ואז הוא אמר, תנו לי לחשוב אם אני יכול בכלל להתעסק עם האנרגיה הזאת ועם מי שעשה את הדבר הנורא הזה.
סוכם שהוא למחרת מתקשר אלינו בערב ונותן לנו תשובה אם הוא בא ומתחיל לטפל, כי פשוט הייתי כבר במצב ש... והתשובה שלו הייתה? הייתי חסר אונים. הוא לא התקשר. בשמונה וחצי בערב בערך התקשרה אליו הבת זוג שלי. והוא אמר לה שהוא לא מוכן להיכנס לדבר הזה, וגם תמורת 50,000 שקלים הוא לא מוכן להיכנס ולא מוכן להתעסק באנרגיה הזאת. תגיד לי שמואל, מה היה שם? בכמה שאפשר לפרט? מה זה? אדם ש... חיסול. המילה הייתה חיסול. לא, האנרגיה, המטרה, הכוונה. חיסול. כן. זאת אומרת, מהצד השני צריך להיות מישהו גם עם יכולות אנרגטיות לא מובנות מעליהם כדי להטיל דבר כזה. הוא צריך להיות גם, וגם עם ידע, ומש כוונה שלילית. מה קרה לאדם הזה, אחרי שאתה התערבת? זה הוא יכול להגיד, אני לא מתעסק בקורבנות. מה קרה לו? האדם הזה, קודם כל... הגיע הוא בעצמו לפשיטת רגל. הוא הגיע למצב שהוא... אני יכול לספר משהו? בלי שום פרט מזהה רק. אוקיי, הוא הגיע אפילו למצב שהוא נזקק לי. אליי. זה היפוך. עזרת לו? כן. עזרת לו? ממש ככה. זה אלון. כן. אלון הוא איש עם המון המון נתינה ולב ענק. אתה יודע, אגב, בהקשר הזה, בוודאות... שזה הוא, שזה תחושת לב כזאת, הרגשה... אני יודע בוודאות, כי הייתה תקופה לאחר מכן ששמנו מצלמות בבית. כן. ותפסנו את הבן אדם, כאילו ראינו במצלמות שהוא בא כמה פעמים לעשות כל מיני דברים. מה ראיתם שהוא עושה? הוא שפך כל מיני חומרים, כל מיני... אני לא יודע כאילו מה הוא עשה, אבל הוא עשה מגיות. ו... אני חייב אבל להדגיש עוד פעם ועוד פעם בשיחה המדהימה הזאת, אתה אדם מן היישוב. איש שעושה עסקים, שעושה עסקאות, שחי, שמשפחה וכולי. לא איזה משהו כזה רוחני בצפון טיבט. ממש לא. אתה מהפרט, אתה... ממש לא, אני גם לא האמנתי בדברים האלה. דרך אגב, עד שלא התנקיתי מהדבר הזה, לא האמנתי שזה קיים. יש מין נמרה כזאת, שהרבה אנשים אומרים, כאילו, אם לא תאמין בדברים האלה, אז זה לא יתפס בך. אבל אני ממש מהאנשים האלה שהאמנתי שאם אתה לא מאמין, אז זה לא נתפס. ונתפס. אבל אני אומר, אוקיי, ואם זה נתפס, אז מה? מה המחיר שבן אדם משלם? בסיום השיחה הזאת שלנו, משפט אחד שאתה רוצה לבוא ולומר כאן לשמואל זוהר ינאי. קודם כל, תודה. ואנחנו, דרך אגב, מאז בקשר מאוד טוב, כאילו, ואני יודע שכל פעם... שאני שואל אותו משהו, אני מקבל ייעוץ, ותמיד הוא יודע, והוא תמיד צודק. אני לא יודע למה, אבל הוא תמיד צודק. שמואל, משפט אחד שלך, לאלון. אנחנו כבר כיום כמו אחים. סליחה, רגע, אני יכול שנייה לקטוע? כי יש משהו שממש אני חייב, משהו שמוחשי, שכאילו רואים, אין פה... קדימה. עבדו אצלי שלושה אחים מהעדה הבדואית. ופעם אחת אני לא הבנתי כאילו למה הם נשארים יותר זמן מכל החבר'ה, כאילו למה אתם לא הולכים הביתה לנשים, לילדים, ואז שאלתי אחד מהם, למה אתה לא הולך כאילו לפני הזמן, לך לילדים, אז הוא אמר לי, אין לי ילדים. אמרתי לו, אוקיי, לך אין, אבל מה עם האח השני? אז הוא אומר לי, גם לא אין. אז התחלתי לחשוב ואמרתי, ולשלישי כאילו למה אין? אז הוא אומר לי, לא, לשלושתנו יש את אותה בעיה. ואז אני כבר הבנתי שיש פה משהו שהוא מעל הטבע. אז הבנת מה הוא צריך, לאן ואז, צריך לפנות. כן, ואז אני באותו רגע עצרתי אותם, אמרתי להם, תקשיבו טוב, אני יודע מי יכול לעזור לכם. הם אמרו לי, בוא ננסה. גם, דרך אגב, הם גם ידעו שעשו להם משהו, כי הם היו באיזושהי חתונה והם שתו משהו שם. ומאותו יום הם הרגישו שמשהו לא עובד אצלם. כדי להשאיר טעם שלא עוד קח אותי לשורה התחתונה. היום יש או אין ילדים? היום לשלושתם יש ילדים. והם התקשרו... לשלושתם יש שלוש ילדים. לכל אחד יש שלושה. שלושה. ואנחנו... ורגע, ועוד דבר שכאילו שכחתי להגיד כאן. כן. הם הגיעו לשמואל, יצאנו משם. למחרת בבוקר הם התקשרו אליי. אני פשוט נבהלתי. מה הבן אדם שלך עשה לנו?
אני פשוט לא ידעתי מה לענות, אמרתי להם מה קרה, אז הם אמרו לי, הכל עובד, כאילו... הכל עובד. הכל עובד, כאילו אין פה... ואנחנו יכולים לעוף באוויר, פשוט ירד כל הדבר הזה מהם ביום. אלון דוד אמר, יכולנו, ואני מאחל לעצמי שגם נשוב ונשמע בעוד כמה חודשים ושנים את המשך המסע שלך, כי הוא מדהים. שמואל זוהר ינאי, תודה רבה תודה לך תודה. מאוד מאוד. ואם גם אתם מרגישים שיש פה משהו שחור, ואתם לא מצליחים לראות את נקודות האור, תרימו טלפון. אין כמו מראה עיניים, תפגשו, תשמעו, תעזרו. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם שאתם יחד איתנו באולפן של קונטנטו נאו טיווי. תודה.